בקרב האנשים שעלו ארצה בסוף שנות 60, תחילת שנות 70, בין כל פעילי עלייה, גם אמרתי את זה בסרט. דב בלט מכולם בכמה תכונות. העברית שלו הייתה העברית הכי טובה, עברית תקנית ומושלמת. הכושר ביטוי שלו היה מעולה, גם בעברית. הייתה לו יכולת מסוימת לדבר עם אנשים בגובה עיניים, בלי להסתבר בהתחכמויות בפילוסופיה, בצורה פשוטה מאוד, שאנשים הבינו מה שהוא אומר, ולא רק הבינו, האמינו בו. הייתה בו איזושהי מנהיגות טבעית, שההצלחה שלו הייתה מעל ומעבר. אף אחד לא יכול היה לסחוף או להדליק את הקהל בהסברים שלו, פשוטים ומובנים למאות ואלפי אנשים. גם בארץ, גם בחוץ לארץ, וראיתי גם שם וגם שם. ונכון מה שנאמר פה, הייתה לו תרומה, היא מדבר על תרומה של איש אחד, האישית, להתעוררות בארץ הגדולה ביותר. אף אחד באופן אישי, כל אחד תרם מחלקו מה שיכול, אבל אף אחד באופן אישי, המשקל הסגולי שלו לא היה כמו המשקל הסגולי של דב, באותם הדברים שהיו בארץ. הייתה בו אנרגיה בלתי רגילה. לא חשוב מתי, לא חשוב כמה הוא היה עייף, פשוט לא היה עייף. תמיד עירוני, תמיד מלא אנרגיה, תמיד מלא חיוך, תמיד אופטימי, והאופטימית הזאת גם הדליקה אנשים. שהוא דיבר על הדברים הכי קשים שהוא ידע על יהדות ברית המועצות, גם על קצת על ההיסטוריה שלו. בכל המילים שלו, בכל זה הייתה אופטימיות בלתי רגילה ואמונה בכך שזה יצליח. וזה השפיע על אנשים. יותר, אני חושב, ממה שהוא אמר, איך הוא אמר את זה. הייתה לו אינטליגנציה טבעית. וחוץ מאינטליגנציה טבעית, הוא ידע הרבה דברים. והיה אחד מבודדים מאלה שהגיע לארץ. הוא לא רק ידע שהוא רוצה להגיע לארץ, הוא גם ידע בשביל מה הוא מגיע לארץ. הייתה לו השקפת עולם מגובשת, השקפה פוליטית מגובשת. חלק שהגיעו לארץ התחילו לחפש, היו גם אנשים כאלה, לא רק הוא, אבל הוא היה אחד מאלה. פשוט הוא ידע לבטא את זה בצורה יותר טובה, יותר מהותית. אחרי שעניינים עם העלייה והתפנית הגדולה שחלה במדינת ישראל בכל המערכות, גם מערכות ממלכתיות וגם במערכת ציבורית, וכל מדינת ישראל נרתמה בצורה זו או אחרת לעניין המאבק, ואז למעשה דב ועוד כמה אנשים הם החליטו שהחרם שהוחלט בינינו לא להיכנס לפוליטיקה הוא כבר לא אקטואלי. והוא היה, אני חושב שהכישרוני ביותר ומתאים ביותר למערכת פוליטית ישראלית. מבחינתנו. אבל הרבה אנשים שבאו מברית המועצות אז, גם עד היום, מי שמגיע, יש מידה מסוימת של נאיביות. אנחנו נגיע לארץ, ובארץ הכל יהיה אחרת. הכל העוולות וכל הצרות וכל הבעיות שהיו שם לא היו לפנינו. ואם אני צודק, אז בוודאי, הצדק יתברר. ואם אני טוב, אז בוודאי, כל אחד יתקדם לפי יכולתו, לא כמו במשטר קומוניסטי ולא כמו במשטר אנטישמי. זה היה מובן מאליו לכולם, ודאי גם לדוב. ואז עם הנאיביות הזאת, עם היושר ועם עקביות, הוא סלל למערכת הפוליטית. ואם במערכת ציבורית, כלל יהודית, הייתה הצלחה, התברר שמה שטוב ומה שנכון ומה שצודק, לא עובד בפוליטיקה הישראלית. ואז דווקא בבניין הזה, החלום השני שלו הוא התנפץ, בבית ז'בוטינסקי, בתנועה שלו, במפלגה שלו. בצורה ישירה
ואני זוכר את הימים האלה, לא הייתי בפוליטיקה, לא הייתי במפלגה. פשוט דיברתי איתו עם גאולה. הוא החליט לעשות במפלגה מה שהוא חשב לא נכון, בתמימות, ביושר. לא אחרי קלעים. הזהרתי אותו וחבריו, אמרתי, אתם לא מכירים את הבעיות מפלגתיות. ישברו אתכם, הם לא האמינו. המפלגה שברה אותם. ומה שקרה לדוב, הוא עמד בכל הלחצים. בלחצים בברית המועצות, בלחצים בביצוע, בלחצים שהוא הגיע לכאן עוד כמה דקות. בלחצים שהוא הגיע לכאן והיה צריך להיאבק נגד הממסד. אבל הבגידה בעיקרון, הבגידה בעקרונות תנועה שהוא פגש במפלגה, שהוא חשב שהיא שלו, זה שבר אותו. וחבל. זה קורה כמו פלדה. הפלדה היא טובה מאוד, טובה לחיכוך, אבל בלחצים מסוימים היא נשברת ואי אפשר לחבר אותה. ובכך מדינת ישראל והפוליטיקה הישראלית איבדה אחד מהאנשים המוכשרים ביותר שיכלו להיות בה. במיוחד, אם אנחנו מסתכלים היום על הצמרת הפוליטית של מדינת ישראל. הדוב היה יכול להיות הרבה יותר טוב, גם מדוברי רוסית וגם מדוברי עברית. וחבל. ואם לסכם את דוב ומילים עליו, יש שיר כזה בישראל, שהכרנו את השיר הזה שהגענו, מגש הכסף. אז אני חושב שאפשר להגיד את דוב ועוד כמה עשרות אנשים שחלקם לא זכו לצאת מברית המועצות וחלקם כן. הם היו מגש הכסף שהביאו למדינת ישראל את יהודי ברית המועצות. תודה. תודה לישר קדמי.